קומונת אבירי החרמון מציגים. איי, בסד. בעזרת השם. כל פעם שאני במעיין, והמים ממש קרים, הם ממש מגעילים. שקל עצמי בעיניים ושאת עצמי, גרתי כמה פעמים את החי. יולי 2025. פעם אחת. גלמזים, 300 חניכים, מעיינות טובלים, ברמק מטיילים, יונים מבריחים, עומס חומכים, שוב האוטו של הרכז, ברום, כיף פה פיצוצים, בום. גלמזים, 300 חניכים, מעיינות טובלים, ברמק מטיילים, יונים מבריחים, עומס חומכים, שוב האוטו של הרכז, ברום, כיף פה פיצוצים, בום. שמעון, ערן מיכאל, את האסקה פוזרים לי לכתוב. ווינו, הם מזמן הבינו שגלמז הזו הכי טוב. פעולה במעיין רחל, אין לי מזומן, שמעון, ממנה שני זמן, לא צריך חוזר מנכ"ל פעולה, טיול זה קל הרישיון, כמעט נשאל, בר שלנו יגות. לקחתי קייקים לקרוז. פתחתי שוב פעם תפוז. 3:20 זמן לזוז. ערק בטל זה בדוק. ספיידרמן מפחיד, אין חרוד אחיד. תבחיל זה מחריד. יוסף הוא ידיד. ירדנו לעמק, כבשנו חרמון. משם למדבר מקורות הירקון. מרצה יודפת למבול אחרון. אני שמשין על גבול השומרון. האזור הכי טוב, אין מה להשוות. 3 חניכים פלוס 4 פרות. טיול מאושר, תביא הוכחות. יצאתי החוצה זה חום בלגלמזים. 100 חניכים, מעיינות טובלים, ברמק מטיילים, יונים מבריחים, עומס חומכים, שוב האוטו של הרכז, ברום, כיף פה פיצוצים, בום. גלמזים, קופץ לקיבוצות. איך זה שכל הבנות כאן הן מטולטלות? ברחובות, בקבים בשקיות. עדן החלון שלי, מושבת יונות. שפים על רמות. מייבש כביסות. מישור אז אופניים, בית שענן נעליות. אמן. עיידן נפילות. כלים בערמות. פתח את התיק סכין, אני צריך לפעולות. יש עליי טיק של טיול אחר. תן לי ביס. נו פליז יהיה חבר. דרכתי בבשבשה אמיתית, בגלל זה אני נודר. וזה חניך זה במ, כי בבן יעשו טובר. רחל הליידי, התחינה בדיילי, היו כאן חולדות, חסמנו עם שלט. אחלה מגדרצים, חווים את האזור של נאצים. one steps at time זו דרך חיים. בזנו מזמן את האח בראשים. חצית את הגבול, אני תשקם. שהם מיקום קיצוני בירדן. גלמזים, 12 חניכים. אין לי חניכים. פרשו החניכים, כוס אמא שלהם, פרשו החניכים, ברחו הביתה, הלכו הביתה. אין יותר חניכים, אין טיולים, אין הצגות פעילות, אין דרום, אין צפון, אין מזרח, אין טבילות, אין כלום, פרשו החניכים. קומונת גלמז, תשפ"א, אבירי החרמון, רוצים לומר לכם תודה על טיולים, על חוויות, על פעולות ועל טבילות. אוהבים המון. אמא בא לי הביתה. פלוס 500 הורה. חביבי, אתה? שינשין. כמו שזיף לעומת מנוע. מי בא לאזור שלי? לא נופת לקושי. לא ישן באוהל. לא אוהד הפועל. ככה הם ברחו לי, ככה הם פרשו לי. לא מפחד לדבר ולבט, כי 10% נעלמו לי. אצגפ עובד כל הלילה. הדוח הוא בזמן וזה נייס לה. מאחר למשרד אני שם גז. אתה לא תמשיך את הגלמז. את החניכים אני לא עוזב. הכנרת היא הלב. תבוא לאזור שלי אתה לא מעז. בוא לאזור שלי אתה לא מעז. די, לא טובה.